אז שלום חברים, אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף של צבא פוטטו. ואתם יודעים, זה לא סתם סרטון, זה סרטון שבו אנחנו עומדים להתחיל סדרה חדשה, סדרת המיינקראפט שלנו. אז בואו נתחיל. אם אתם תרצו כמובן שנעשה עוד תוכן של מיינקראפט, אז תכתבו לי בתגובות. אם אתם לא כותבים, איך אני אדע? אז create new world בלי שום מודים, אתם יכולים לראות מנורמל, בסדר, טוב, אוקיי, אז יאללה חברים, מתחילים. אוקיי? אני מקווה שאתם... באמת, תודה עולם. איזה נחמד אתה. תקשיבו, אני מקווה שזה ילך לנו מהר, כי אם לא אנחנו בבעיה. בעייתית. כי אז אני אצטרך לעשות את הדבר שקוראים לו פרה. אני חייב אוכל. אני פרה, כן, לא מבין. תמותי. אוקיי, תודה. וואו, פרגנת לי. אוקיי, יש ביום נחמד לידינו. אנחנו בסדר, אני אלך אליו אחרי שאני אפנש את העץ. יש לי נראה לי מספיק עצים, כן? אוקיי, מספיק, חלס. אוקיי, עכשיו מה שעושים זה טינג, בודים אחד כזה וכמה כאלה, ואוקיי. עוברים לקראפטינג טייבל, לוקחים כמה כאלה, וחוצבים בקץ, ואז חוצבים את הקראפטינג טייבל, והולכים לחצוב אבן. לא, רגע, למה זה זרק לי? אבן, מזלנו יש לידינו אבן. תגידו, מישהו מהצופים ראה את הסרט של מיינקראפט? מעניין אותי פשוט. ועכשיו ברשותכם אני אחצוב לי אבן שיהיה לי מספיק. לבינתיים מקווה שנמצא דברים שיעזרו לי בדרך, ואף פעם לא סיימתי את מיינקראפט, אז אני מתכנן בסדרה הזאת יחד איתכם חברים לסיים את מיינקראפט. כן אמא? נסיים את מיינקראפט? יכולה לדבר? כן. אוקיי, ב-20 אני אסיים, אני פשוט פרנואידי, אז אני צריך אוקיי, עליו, ומתחילים להשיג דברים יותר טובים, ויעזרו לי בדרך. אוקיי, תודה וביי. יש לי כאן עוד פעם. איזה חזיר חמוד. ראיתי וילג'? חברים, נראה לי ראיתי וילג'. ודמיינתי? כן. פעם ראשונה שעשיתי וילג'. תתכוננו לזה, כי זה הולך להיות יותר ממה שאתם חושבים. אני רואה וילג'? אוי, תגיעו מסכנים. מכירים אותי. שלום לך. אתה לא תוקפני, נכון? אתה חמודי. מי שטוב במיינקראפט משחק על הארדקור, אז כל הכבוד לו. כי אין לי מושג איך עושים את זה. איך לא משחקים על הארדקור. כן,
כמובן, עזיתי פעם שנייה. אלו, הוא תוקפני. רגע, למה הם עוד לא? It's really good. אתם לא עוקבים אחרי הדליקה. באמת. אוקיי, זה באמת יוכל לעזור לנו. אפשר לחצות. איי. די. אני מקווה שאני יכול לחצות, כי אם לא, אז... עולם. אני שונא את העולם. למה אני אף פעם לא... שלום לך. וואו, אחלה. די, בבקשה תעזור אותי. ניקח גם אחד כזה, לאחר כך אתם יודעים מה... די. כלב רע. כלב. מה? יש שם חיה. כבשי. חמוד, אז אני אוהב אותה. ביי. אני צריך צמר. כדי לשרוד את הלילה הראשון שלי, מה זאת אומרת? אוקיי, אז בואו אנחנו נשים את זה ואת זה ואת זה. אני אקח פה שזה נהדר. אוקיי, אז אני לא יודע כמה פרקים יהיה עד שנסיים את זה, אבל תתכוננו לסדרה ארוכה. בייחוד למישהו שאף פעם לא סיים את מיינקראפט להתחיל סדרת מיינקראפט, אז זה קצת קשה. ואתם רוצים שאני אחזור בסרטוני פורטנייט? לא, אני באמת שואל אתכם. אני אעלה סרטון ושם תגידו לי, אוקיי? לא בסרטון הזה, זה מיינקראפט. זה רק דברים שקשורים למיינקראפט. יאללה, חוזרים לשלג. ממש לא. למה אני מוקף בזה? לא הבנתי עד עכשיו מה זה. אולי זה משהו טוב. וואו, איך הבלת אותי. למה אני חוזר לאותו מקומה? לא תרבה לי. טוב, סליחה שחזרתי. תרבה בולט. אוקיי. זה עולם אומר לי, לך לביום שאתה הכי שונא. וזה הביום שמול... אני פשוט שונא את הביום. עצים כאן. אין מטריד למקום הזה. יאללה. די עם כל הצבעים השונים האלה לחיות. ואם נשמור על הבתי די, אני צריך כבשה אחת, אבל לא בצבעים שונים. ירוק. לא נעים לי הצבעות. אני גולה. אני די חופר לכם, אז אני אתן לכם זמן שאני סותם את הפה. די עם התרנגול. לא. וילג'! חברים. אוכל. מתי שאני מגיע לווילג' אני חושב רק על משהו אחד. עליך ועל האוכל שלי. שלום קטי. אל תחסמו אותי יוטיוב. טוב, עכשיו שודדים. אוקיי, תודה על המיטה. למה יש לך? זה הבתים המוצרים.
לחפש את החיטה. החיטה שלי... לא, אני לא רוצה את החיטה הזאת. אני רוצה את הגושי חיטה שיש בכל וילג' נורמלי. בכל וילג' יש את זה. אין וילג' שאין. פשוט לא. איי שכחתי. אוקיי, ואמא שלכם לא, טוטו, שלום, תודה. אוי לא, יש לילה. עוד טיפה. וואו, תודה. תודה, מה יקרה? וגם קצת אוכל. לא תן לי באמת. משם גם כאן. איזה יפה. לסגור את הדלת שאף אחד לא יבוא אליי. חברים, לילה ראשון הוא הכי חמור. טוב, כנראה אין מה לעשות. נרצח את האיירון גולם ונעוף איתם. יש. הווילג'ר חוצרת. וילג'ר, תן לי את כל החיטה שלך לפני שאתה מות. כי גם ככה אני עומד להחריד לכם את הווילג' שלך. לא, זה קטן. אני עושה פייט עם הווילג'ר וחוצה יותר חיטה. זה מצב עבור. איי. קרוב. אבל זה מאוד טוב, זה אוכל. זה הספקה אינסופית. זה אני תמיד שלך. חתום. אוקיי, אנחנו צריכים את האיירון גולם. סליחה, גולם. אני אהיה בצערך. יאללה, איפה אתה? היי, where is my golem? מצאתי. שלום, ולרוץ קצת דורש ממך ריצה. זה רציני איתי? העולם רציני איתי. העולם פאקינג מאוד רציני איתי. איפה האיירון? הזכרת להגיע. וואי, למה זה כזה חלק? ייי. הלאה. בית ויש. הייתי כאן. יואו, פרדות שמידתי. ביי. שדדתי. הרגתי.
מערה סוף סוף. סוף סוף. מערה שאני צריך בבריכה. אוקיי, חברים, הגיע קטע מעניין. לאחר 100 שנים. מה אתם אומרים שעומד לצאת אבטר חדש? סוף סוף אני מת על רבי. כל עוד יש לו יס. עכשיו שיש שם מים שמנחת לו, אין, אבל אני אסתכל. אני עוד מעט אחצוב אותך קום. אני קודם אחצוב אותך איירון. שזה מאוד לא קפוץ עליי, כעת אני אצרח לכם כמו חמור. וואו! תודה. עכשיו הגיע תורך. אתה תהיה בצבא שלי, צבא הקטלני ביותר מכל צבאות האדם. כאן ניכנס למערה, אל תדאגו. עוד היום ניכנס למערה, עוד היום יהיה לנו מערה. ואז הסרטון הזה ייגמר. או שלא. או שלא, אני לא יודע באמת. אבל בואו נראה. זה לא משהו מעניין. טוב, אני רואה שזו מערה אחלה שבחלה של מערה, אבל לזה חברים, אתם תצטרכו לחכות לפרק הבא.